וואי, שתיים. היוש! היוש, מה עניינים? עוגיות קוקוס? כן, מה? אתמול דיברנו, אמרת שאת עושה השתדלות. אבל זה קוקוס. את יודעת כמה קלות יש בעוגיה? זה פרי. לא, לא, את משהו. אמא לך הוא כל פעם מפתיע, עוד לא בלעתי וקיץ הגיע, חסה וצנון גזר מלפפון, דו בלילות חלומות על טילון, רק ביס משוקולד, מה את אומרת? כל היום סקווטים כואב לי לשבת, מה כבר ביקשתי? טיפה ויתורים, והיא ישר תוקעת לי מבטים. תתמידי, תורידי, תבליגי, תשמיני, תתמידי, תורידי, תבליגי, תשמיני, כבר קיץ, חוטיני, ביקיני, תביני, תתמידי, תורידי, תבליגי, תשמיני. כן, כן, נו, אני יודעת את הדברים האלה. יודעת, יודעת, וממשיכה לתקוע פה, עוגיות קוקוס. לא, אני מגוונת. גם זה חשוב איזון ל... לא, את חסרת תקנה, לא, את לא באה לאימון. מה? אני אבוא אחר כך, אז יעלה לי פשוט המצא. לא, לא, אין, אין. שר.